שלום לכולם, היום אני אראה לכם איך להשיג סקין חינם. זה הסקין, ואם אתם רוצים להשיג אותו פשוט תיכנסו לזה, למתנה הירוקה, תפתחו אותה, הירוקה הגדולה. אתם חייבים לפתוח כל המתנות, ואז, וגם את המתנות האלה שפה, אתם חייבים לפתוח את כולם, ואז את המתנה הירוקה, ואז אתם מקבלים את הסקין הזה. רגע, אני אראה לכם אותו, הנה הוא סקין ממש יפה. וזהו, כל מי שפה, לתת סאב, לייק, זה עוזר מאוד. אני מחזיר סאב למי שנותן לי, מקבל סאב לערוץ שלו. וזהו. זה הייתם שוב, ויאללה, ביי.